גם המדובר של פארק קנדה, ופה יש שלט סכנה, מים מטופלים, הכניסה לאגם אסורה. האמת היא שאני לא מבין מה זה מטופלים, אבל הילד הזה כנראה חסר לו מים בבית, הוא מזמן לא היה בבריכה, אז מה שהוא עושה הוא משפריץ. ישבנו לנו כאן בפינה, נעשה לנו פיקניק, וחבל שפנסי לא פה, הוא היה עושה כיף חיים.